חוקר המוזיקה דודי פטימר, שהחליט לעשות פרויקט אישי, בו הוא מתעד את ההיסטוריה הישראלית המוזיקלית. דודי, מה שלומך? ברוך השם. למה? למה לתעד? כן. יש אתרי אינטרנט, יש ספרים, יש תחנות רדיו, יש... שמע, נכון. יש אינטרנט, יש רדיו, יש הכל, אבל יש עדיין, מצאתי את עצמי מוצא אמנים שאין עליהם תיעוד. כמו? כמו, אני יכול להגיד לך, יוסף בן ישראל, יגאל חרד. ויש אנשים שיש עליהם קצת תיעוד, אתה יודע. יש אנשים שיצא לי לראיין אותם, ואחרי זה הם נפטרו ולא עליהם תיעוד. אתה גם איש רדיו ותיק, אתה מגיש פינה אצל גבי גזית. כן, מדי חמישי אצל גבי גזית. אבל עדיין אתה רואה את המצב של האמנים, ואתה רואה שאתה צריך לתעד אותם ולתת להם כבוד עוד בחייהם, אתה מבין? והתיעוד האחרון של גבי שושן, זכרונו לברכה, היה איתך, נכון? כן, נפגשתי איתו איזה חודש לפני שהוא נפטר, עשיתי איתו ראיון, ודווקא הוא היה נראה ממש אופטימי, חיובי וזה, ולא שיערתי לעצמי שזה מה שיקרה לו. ולמה זה הולך? לכיוון של מוזיאון? לכיוון של מה? יש אתה לי... מתעד. לא, דבר ראשון, המטרה שלי זה, יש לי אתר שבו אני מעלה את התיעוד הזה, קורא לו דודיפדיה, יענו ויקיפדיה, אתה יודע, ואני מתכנן להוציא ספר על מוזיקה ישראלית, שיהיה לפי קטלוגים לכל נושא, כמו אם זה ג'אז, בין אם זה רוק, בין אם זה פופ. יפה, בוא נראה קטע קצר שלך עם מרים אביגל. זה היה מין התקווה. אימנון כזה. כן, אימנון, והילדים היו שרים את השיר, איזה ענה. איזה גאווה, זה היה פשוט. אז יאללה, בואי תשאירי לנו קצת. עם ההתרגשות. עם ההתרגשות. הוכחת ההתחלות של כל השיר. השיק הדייג זירתו אל המים לעבר הים העמוק ידיו תנתנה פורת העיניים נשאה זירתה לרחוק ילדה קטנטנה אפורת העיניים נשאה תפילתה לרחוק אלי נצור בצולות האינסוף ושמור נתיבו בימים כמוני עומדים ילדים על החוף והמה בני דייגים איזה מרגש, תשמע. כן, מאוד. נסענו אליה שלמה שביט, שהוא אקורדיוניסט ותיק, ואנוכי לבית חולים בגדרה, ודבר ראשון רציתי הרבה זמן לתעד אותה. אבל יותר מהתיעוד רציתי לפגוש אותה, כי הייתה אחת הכוכבות הגדולות בשנות ה-50, ומהן נמחקה מהתודעה. אתה יודע, הרדיו משמיע בתוכניות נוסטלגיה פה ושם, אבל זה עדיין לא... ואתה הולך בעיקר על מוזיקה, על זמרים נוסטלגיים, או גם... שמע, אני... תיעוד של אייל גולן וארצי. שמע, אני כותב בעינן ה-10 ובאתרים כאלה, אז אני מתעד ומראיין את החדשים. אבל קודם כל, מי שזקוק לתיעוד זה הוותיקים, כי יש כאלה שאין עליהם תיעוד, אתה מבין? מה עם שאר הז'אנרים והסגנונות והמוזיקה? מוזיקה דתית, מוזיקה... גם, ראיינתי את ראובן סירוטקין. ב-1870 הקים איש צעיר... מי שיצר פה מוזיקה בארץ, מוזיקה יהודית, מוזיקה ישראלית, ראוי לתיעוד. יפה מאוד, טוב. אז דודי פדיה. דודי פדיה, זה האתר שלי. שיהיה בהצלחה, דודי. תודה רבה. תודה רבה. פרסמות, ונמשיך עם אוכל, מוזיקה ועוד הפתעות מיד שבוע.